לכם עוד משהו, תחזיקו איך שאומרים טוב בכיסא. אני הולך עם מריצה על גבי הכבל ועיניים סגורות. אני עושה את זה או לא עושה? מי צעק כן? אתה. עכשיו אני אשאל אותך את השאלה האחרונה שהוא שאל. מי מוכן לשבת בתוך המריצה? עכשיו אתה אמרת כן. אתה מוכן לשבת? אני אגיד פה לך, אתה אמרת כן. מי מוכן לשבת בתוך המריצה? כל האנשים קפאו, גם אלה שצעקו כן. יוצא, הכל סתם, יעני. כן, זה הצגה, אנחנו לא מתכוונים ברצינות מה שאנחנו אומרים. פעם איזה אבא אחד אמר לבן שלו, יא בני, תדע לך, כלב נובח, לא נושך, מה תפחד מותק? איך שגמר לדבר הופיע, אמר לו, זה כלל ידוע, אל תפחד. איך שגמר לדבר הופיע רוטוויילר. איזה כלב באתי, חושב שהוא חזוני, התחיל לרדוף אחריהם. אז צועק לו, אבא, אמרת כלל ידוע, לא. אומר, יא בני, לנו ידוע, לכלב זה לא ידוע. הכלב לא יודע את הכלל הזה, אנחנו יודעים, אבל הוא מכיר את הכלל הזה. מי מוכן לשבת על המריצה? אמרה אותה בחורה, תאמינו לי, אני הרגשתי כל הטיפולים בין חיים למוות. כל פעם באים אומרים להם הרופאים, יאללה, נגמר. 100 פעמים אומרים להם, נגמר. מכאן שניתנה רשות לרופא לרפות, אבל לא לייאש. כי רגע באפו, הרופא יכול להגיד, חיים, נשאר לך רגע לחיות. אבל חיים ברצונו. זה לא קובע, אם תחיה לא תחיה. גם בגילך ומעם תמות, אל תפחד. חיים ברצונו. רבי דוד צדקה, הוא בנו של רבי יהודה צדקה, הוא הרב של פרדס חנה. אחד הדרשות הוא סיפר לנו, שהמנהל של חברת קדישא בפרדס חנה הסכים עם התקף מוגע והתקף חזק. אז המנהל מחלקה של הבית חולים, פתאום האחות רצה לגשת לטפל בו וזה, אז באחד הימים פתאום הוא אומר לה, אל תשקיעו יותר מדי כי הסיפור שלו הוא לא יחיה הרבה. הוא דיבר באנגלית והוא לא ידע שהוא יודע אנגלית. הוא שומע כזה משפט, הוא הזדעזע, הוא קם צעק על הרופא, אמר לו, אני לא אחיה? וואלה, אני מנהל בקדישא, אני עוד ללחוץ אותך, אני ללחוץ אותך. והוא צדק, הרופא הזה שמת, הוא עשה לו טהרה והכל, וקבר אותו, והוא חי עוד 15 שנה אחרי. אמר לו, אני לא אחיה? אתה לא יודע, אני אחיה. קדוש ברוך משתמע שלי. פעם נכנסה איזו אישה אחת מבוגרת לנודע ביהודה, אמרה לו, רבי, אל תשאל, הרופאים אמרו לי שאני אחיה רק שנה. אמר לה, אשריך, ואני מייתן לי רק יום אחד. אם את שנה קיבלת מהם הבטחה, אני מייתן לי יום אחד. איפה מה מבן אדם יחיים יחיה? שלכם אדם הולך לישון, בבוקר גם לא יכול לקום. לא, עכשיו אנשים לא ילכו לישון. תשארו, תהיו בריאים, הכל בסדר, לא תפחדו. יש אנשים שלהם דמיון. רק מהדמיון הורג את הבן אדם יותר מהזה. פעם איזה אחד עמד ליד בית העלמין, אתה רואה טוסטוס יוצא מבית העלמין. עצב לו, אמר לו, תתרם למרכז העלמין. לא הבין, עדיין איך יצא טוסטוס מבית העלמין, רק הוא מלא מצבות. לא הבין, אמר לו, שאני נשב איתו. בדרך הוא שואל אותו, תגיד לי, איך מה, אתה לא מפחד לעבור דרך בית העלמין? הוא אומר, תשמע, פעם כשהיינו בעולם הזה, הייתי מפחד, הוא שם בעולם, קיבל לכם, הוא הבין שהוא מהעולם הבא, לקח אותו ישר לעולם הבא איתו. דמיון יכול להראות בן אדם.